בנדו, אני יודע שאתה בחו"ל ואתה בטח חסוך ומטייל, ואתה היחיד שיכול לעזור לי. אני עכשיו בחוף רישמן, הייתי פה עם כל החבר'ה, אבל הם פתאום נעלמו לי. אני גמור, אין לי מים, שחקנו מסקות כל הערב, ואני מת. נראה לי, אני פשוט יושב לנוח. אני מתחנן, בבקשה תעזור לי, לא יודע מה, דבר עם ההורים או משהו, כי אני מיובש. אני לא מוצא אותם בשום מקום. ארי! זור! תומש! בנו, בבקשה תעזור לי, אני לא יודע איפה הם.